הדרמה הפוליטית המסירה בעיצומה של המלחמה, שאותה חשפנו לראשונה בעכשיו 14, נמשכת גם היום. מה שנתניהו עושה בשעות ובימים אלו, מסכן את ביטחון ישראל באופן הכי מוחשי שאני זוכר שנעשה על ידי ראש ממשלה בזמן מלחמה ובכלל. אמש ולאחר החשות של לשחוט נתניהו וסער על המגעים האינטנסיביים לצירופו של האחרון לממשלה כשר ביטחון במקומו של יואב גלנט, הסגרו בין השניים סיכומים עקרוניים, אך החתימה מתעכבת לפי שעה מסיבות ביטחוניות, שקשורות ככל הנראה לסדרת הפיצוצים ברחבי לבנון אחר הצהריים. המערכת הפוליטית המשיכה להגיב היום לסערה. גדעון סער נכנס. נכנס. אם הוא נכנס. נכנס. הוא מוריד את הכוח של בן גביר. הוא מוריד. הרי זה מה שאתם דורשים כל הזמן. לא, אנחנו דורשים הרבה יותר. אני תומך בהרחבת הקואליציה. הרחבת הקואליציה מחזקת את ממשלת ישראל. שר הביטחון גלנט ביטל את הגעתו לכנס אלמנות ויתומי צה"ל משיקולי לוז פוליטי ביטחוני. רעייתו קלודין הייתה שם והודתה למשתתפים בשמו. הרבה הרבה תודה. בשם כמובן יואב שלא נמצא פה. מאחורי הקלעים ובצל המגעים עם סער, שרים שנכחו אמש בקבינט סיפרו לחדשות 14 כי גלנט לא נראה טוב, היה שקט מאוד שלא כהרגלו, והגיע לדיון באיחור ניכר. הלחצים נמשכים גם היום מכל הכיוונים, וכללו שליחת מסרונים לנייד של רעייתו של יושב ראש הימין הממלכתי. האופוזיציה מיהרו לצטט דברי עבר של סער שהרבה לתקוף את נתניהו וטען בתוקף כי אסור להצטרף לממשלתו. אין שום סיכוי, כי אין שום סיכוי שאני אתמוך בהארכת כהונתו של מי שאני חושב שהיום גורם למדינת ישראל נזקים יותר מתועלת. היא לא תשב עם נתניהו. הבנה במערכת הפוליטית היא כי סער שינה כיוון כנראה ובעיקר בעקבות הסקרים האחרונים שבהם במשך חודשים הוא אינו עובר את אחוז החסימה ונמצא הרחק למטה. והמפלגות שלא עוברות את אחוז החסימה, הימין הממלכתי של גדעון סער, שבימים הללו מחפש אולי בית פוליטי חדש. הרצון של סער להצטרף עכשיו לממשלה, יסלול את דרכו חזרה לליכוד, ועשוי אולי להעניק למי שהתרסק פוליטית הכשר וזריקת מרץ בדרך להתמודדות עתידית על ראשות הליכוד. למרות הכל, הערכה היא כי הפור נפל, וחתימה סופית בין נתניהו לסער תקרה בסופו של דבר. גורם פוליטי בכיר מסכם, נראה כרגע שהמציאות הביטחונית תוביל את המציאות הפוליטית, ולא להפך.